חוף קצא, אחד מהחופים היפים והבתוליים האחרונים שנשארו סגורים, ועכשיו נפתח לצוללים. החוף שהיה סגור והוגדר שטח צבאי במשך שנים רבות, נמצא דרומית לריף הדולפינים, בשטח הדרומי של נמל אילת בין שני מסופי הטענת הדלק. מהמזח יורדים עמודים תומכים לעומק של 18 מטר, ובשטח הרדוד של החוף ישנה שונית אלמוגים המקיפה את החוף בעומק של 4 מטרים. רשות הטבע והגנים הציבה כאן גדר מסומנת במצופים צהובים, לסמן לשחיינים וצוללים את האזור המותר בצלילה. מי שחורג מסכן את עצמו ואת השוניות. בקצה המזח, בנקודה העמוקה ביותר, הפכו עם השנים גדרות תיל ישנות שהונחו על הקרקעית, להגנה, לבית גידול לדגים ואלמוגים. חוף קצא שנפתח הוא רצועת חוף שאורכה 300 מטרים. העובדה שהיה סגור שנים רבות כל כך, הפכה אותו לשמורת טבע בעל כורחו ואפשרה לבעלי חיים, לדגים ואלמוגים, להתפתח ללא כל הפרעה של צוללים ושחיינים. מצפון לחוף קצא נמצא ריף הדולפינים. היונקים בחרו בחוף כחצר האחורית שלהם למשחק. מטרת הסרטון הזה, להסביר כיצד לנהוג ולהתנהג בסביבה ימית רגישה, על מנת לשמור על הדגים היונקים והאלמוגים, ולשמר את המקום גם לדורות הבאים. צוללים שצוללים בחוף קצא צריכים לזכור שהשונית הייתה שונית סגורה. שנים רבות, עצם היותנו שם זה כבר סוג מסוים של הפרעה. כשאנחנו נכנסים לחוף, לצלילה, אנחנו חייבים להיות מאוזנים, לשים לב למרחק שלנו מהשונית, מטר, מטר וחצי, זה המרחק. לשים לב לתנועת הסנפירים על מנת שלא להרחיב חול במים. לשים לב איך מונח הציוד עלינו, כי הציוד אמור להיות מאובטח ומסודר. הציוד שהוא משוחרר עלול להיתקע באלמוגים ופשוט לשבור אותם. טוב, אנחנו נמצאים כאן בחוף קצא, חוף שהיה סגור במשך 50 שנה לציבור, ולכן הוא גם נשמר והתפתחו כאן הרבה מאוד שוניות אלמוגים מרשימות מאוד. יש כאן מגוון רחב של שוניות, החל משוניות רדודות שנושקות ממש לקו החוף. יש בלתי שונית. בעיקר בלתי שונית רדודים, אבל מאוד עשירים, מאוד מרשימים מבחינה ביולוגית. יש בהם מגוון ביולוגי גבוה יותר מאשר באזורים אחרים באילת. חוץ מהשוניות הטבעיות, יש גם שוניות המלאכותיות, את עמודי המזח שמזדקרים בעמודת המים, ועליהם התפתחו שוניות מאוד מאוד מרשימות. חשוב לנו מאוד לשמור עליהם, השמירה עליהם צריכה לצאת מנקודת הנחה שאנחנו אורחים בבית הגידול הזה. אנחנו בעצם כאורחים, אנחנו צריכים להתנהג כמו אורחים. לא לגעת, לא להתקרב יותר על המידה, לתת לאלמוגים ולבעלי החיים את הדיסטנס שאותם הם צריכים שמתקיים בצורה טבעית. מדי פעם גם מבקרים באתר הזה בעלי חיים גדולים כמו קרישי לגלטן, דולפינים, בתאים. גם עליהם חשוב לשמור וחשוב לתת להם את הספייס שלהם, לא לחסום להם את דרך השחייה, לא לגעת ובטח שלא להתעלות עליהם. סלם תת ימי שמגיע לצלול בקצא, צריך לזכור שהסביבה שבה הוא נמצא מאוד מאוד עדינה. האלמוגים האלה שלוקח להם עשרות ומאות שנים לפעמים להתפתח, יכולים להישבר בשנייה אחת. וכשמצלמים, לפעמים אנחנו נמצאים במצב של אוברטסקין, אז צריך לחלק את המשימות שלנו לקודם כל להתאזן, להיות זהירים, להתקרב, לצלם ולהתרחק כשאנחנו משאירים את האזור בדיוק כמו שהגענו. במפרץ אילת, בעצם מפרץ אילת ידוע בגלל ובשל ובזכות כל החי והצומח שיש בתוכו, שהוא אחד מהיפים בעולם. כאשר בעל חיים גדול ניגש או מסתובב בסביבת בני אדם, אם זה בשחייה או אם זה בצלילה, יש נטייה לאנשים קודם כל לרדוף. בוא נשיג אותו, בוא נרדוף, בוא ננסה להתעלות עליו. בשום פנים לא לעשות את זה, זה רק מבריח אותו, וזה רק מלמד אותו שבני אדם זה לא בדיוק דבר טוב כאילו שיכול לקרות לו. הדבר הבא, זה הרבה פעמים אנשים רוצים לצלם, וזה בסדר לצלם, אבל בשום פנים ואופן לא להשתמש בפלש. פלש לא טוב לעיניים שלנו, אז בטח שגם לא טוב לעיניים שלו. הדבר השלישי, ובעצם הוא הדבר הראשון והכי חשוב, זה לא להאכיל. ברגע שבן אדם מאכיל, וזה לא משנה אם זה במבה או אם זה דק טרי שהרגע דקת אותו, בשום פנים ואופן לא להאכיל. כי מעבר לזה שזה יכול להמית אותו כי זה לא בריא וזה יכול פשוט להרוס לו את כל הקיבה, מעבר לזה יכול לקרות מצב שהדולפין הזה הופך להיות חנפן. אנחנו רוצים שהדולפין הזה יהפוך להיות חנפן, ילך לכל מיני אנשים ויבקש אוכל במקום לצוד בצורה טבעית כמו שהוא יודע לעשות.